הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. קהל קדוש, קהל יקר, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל המשפחה היקרה שנמצאת כאן בהזכרה של האמא, הסבתא, הדודה, האחות, האישה היקרה הזו, שככה השתבח שמו לעד, קראתי עליה, שמעתי עליה, ככה ברשות מרנן ורבנן שנמצאים כאן, כל אחד לפי מעלתו ודרגתו, ככה אדי פנחסוב, אהוב ליבי, אח שלי היקר, שאיתנו, ועוד ככה קהל שאני מכיר ככה משכבר הימים. אני באמת רוצה להביא משהו, המשך למה שאמר פה הגיס רפאל, שבאמת באמת באמת חשוב, אח יקר. אני רואה הרבה אנשים שכל כך מתאמצים לעשות למען ההורים, באמת. הגמרא מביאה במסכת קידושין, כיבוד הורים זה דבר גדול. זה להיות שותף למצווה הגדולה ביותר. זה לכבד את הקדוש ברוך הוא. נתתי הרבה שיעורים על כיבוד הורים. אבל אומרת הגמרא, כיבוד הוריו במותם יותר מבחייהם. מתי שאבא ואמא חיים, לעשות להם כבוד זה דבר גדול. זה דבר ענק. אבל זה מוסיף להם רק לכאן. אדם מכבד את אבא ואמא שלו, הוא עושה להם נחת רוח. הוא עושה להם כבוד שראוי. למה? עשו למענך הכל, אתה מחזיר להם קצת. אומרת הגמרא, אין אבא שרוצה לקבל את מה שעשה למען בנו. אבא בטבע שלו, מה נתן לבן שלו? הוא לא רוצה לקבל בחזרה. הטבע של האבא ואמא זה לתת. כך אבא ואמא שמקבלים מהילדים, איזה שמחה גדולה. מתנה קטנה זה כמו מיליארד דולר. אבל אבא ואמא שצריכים עזרה, האחרונים שהם רוצים לבקש זה מהילדים. למה? כי הורים רוצים לילדים רק לתת. שהם מקבלים זה כבוד גדול, אבל לבקש מהם זה בושה גדולה. אומרת הגמרא, אבא רוצה לתת, שהוא מקבל, הוא אומר תודה, הוא מתגאה, אבל אם הוא צריך לבקש זה בושה גדולה. אבא לא רוצה לבקש מהילדים, אבא רוצה לתת לילדים. אבל יש יום אחד, אומרת הגמרא אדי, שאבא כן מבקש. אומרת הגמרא, ביום שנפטר ומוסר נשמתו לקודשה בריחו. עכשיו הוא רוצה לבקש, עכשיו הוא מבקש. עכשיו תנו לי. אתם יודעים, אני אמרתי את זה בשיעור האחרון שלי בנתיבות. לנו ברוך השם נתנו. אני קראתי מי זאת הייתה אמא. נתנה, דאגה, עשתה חסד, תרומות, רשבי. דאגה לילדים, דאגה לנכדים, דאגה לכולם, שמחה את כולם. הייתה אישה מאוד מאוד מיוחדת. אישה שעושה ומשמחת את כולם. ואני רוצה להגיד לכם משהו. אומרת הגמרא הקדושה, הורים בחייהם משמחים ילדיהם. כל שנה שיש לך יום הולדת, עשו לך? כן. חגגו לך? כן.
קנו לך? כן. עשו בשבילך? כן. הזמינו למענך? כן. אומרת הגמרא, כדי לשמח חייך. אומרת הגמרא, לשמח אותך שאתה בחיים. ואיך משמחים הורים? אומרת הגמרא, מזכירים להם במתים. שעושים לך יום הולדת, בשמיים, כל שנה שהם חוגגים לך הורים, הם משמחים אותך. אבל זה בשביל שתחיה, כי אתה קרוב למות. כל שנה שמתקדמים, עוד שנה, עוד שנתיים, עוד שלוש, בינתיים רק מתקרבים לסוף. ומשמחים אותך. איך תשמח את ההורים? היום הולדת שלהם זה ההשכרה שלהם. שבהשכרה שלהם אתה משמח את המתים. ואתה נותן להם חיים. יום הולדת מתקדם למות. השכרה למתים חיים. איך עושים את זה? מזכירים אותם על פי מה שלוקחים. אני אמרתי את זה בהרבה מקומות שלי. שאדם יוצא מן העולם. שאל אותי, הייתי בבית ספר בן יקיר. ושאל אותי שם אחד המדריכים, אומר לי, איך אני יודע מה כדאי לאסוף פה בעולם הזה? אמרתי לו, פשוט. שלמה המלך כותב בקהלת. טוב שם, משמן טוב. ויום המוות, מיום היוולדו. למה זה וזה בא באותו פסוק? למה שם ושמן טוב בא במוות מיוולדו? אומר, כי בשבעה, בחודש, בשנה, לאחר הפטירה, זה יום המוות. מה מגלים? איך היה צריך לחיות מהיום שנולדים? ואיך צריך היה לחיות? ניתן ראיה. אדי, תגיד לי, אתה היית בהרבה סוכות אבלים. אני מכיר אותך הרבה שנים. אתה תמיד דואג שבסוכות אבלים, כמו שאמר פה רבי רפאל, לא יהיו כל מיני נגנים וסיטרה אחרה ועושים כל מיני תזמורת שאף אחד מהם לא מתחזק. הרי מה זה הזכרה? הזכרה זה להטיב למת. הזכרה זה להעלות את... אנחנו כולנו פה היום לעילוי נשמת. עכשיו, אני אומר את זה תמיד בשיעורים שלי, שאתה עושה לעילוי נשמת. מה אתה עושה לעילוי נשמת? בואו ניתן לכם דוגמה. עכשיו, הוצאנו 100 ספרי תהילים. האם כותבים על זה לעילוי נשמת או לא? כן? למה? כי תהילים מעלה. עשינו שיעור תורה. האם אנחנו אומרים שהשיעור יהיה לעילוי נשמת? למה? כי השיעור תורה מעלה. אנחנו עכשיו מקבלים על עצמנו לשמור שבת. האם זה לעילוי נשמת? כן, כי המצוות מעלות. אז אנחנו הבנו שזיכוי הרבים, תורה, מצוות. עכשיו הבאנו למישהו בשבת אוכל שלא היה לו. אפשר לכוון שהסל מזון יהיה לעילוי נשמת? צדקה, חסד. פה אנחנו כולם מבינים שמצוות, תורה, מעשים טובים, לעילוי נשמת ההורים. מועיל, מבינים שכן. בוא נגיד שעכשיו מישהו הולך לאיזה דיסקוטק. האם הוא יכול לכוון שההליכה לשם והישיבה שם והריקודים יהיו לעילוי נשמת? אפילו ליברמן דפקט לא היה עושה את זה. אמת? אמת. עכשיו אנחנו פה הולכים להופעה של אייל גולן. לא זה, לא רב, זמר, פופולרי. האם השירים שלו אפשר לכוון לעילוי נשמת אימא? אולי לעילוי נשמת בנט. נכון? לא. נכון? לא, למה? עכשיו בן אדם הולך גונב ממישהו. לוקח, עושה גזל. האם יגיד שהגזל הזה לעילוי נשמת? לא. למה? כי כל העבירות שאדם עושה בעולם הוא יודע שהם לא מטיבים לנפטר, לא לעצמו, לא למי שהיה לפניו. מפה אתה למד שכל דבר שעושים לעילוי נשמת, זה רק מצוות תורה ומעשים טובים. את זה מתי מבינים? אחרי 120. אני בטוח שעל אמא שלך, אף אחד לא יגיד איזה בגדים מותגים היא הייתה לובשת, כי זה לא עניין אותה. ואף אחד לא יגיד לך, מרדיאץ, כל הכבוד לאמא, שילמה משכנתה בזמן, לא יכרה יום אחד. זה לא מעניין. גם אף אחד לא יגיד לך על איזה רכבים היא הייתה נוסעת. אף אחד לא יגיד לך גם איזה אוכל לעצמה היא הייתה אוכלת. אבל כן יגידו, איזה אוכל היא הכילה אחרים. איזה בגדים היא לבשה למי שלא היה. איך היא עזרה למי שלא היה בית לקנות, נתנה הלוואה, נתנה צדקה. נעליים שהיא לבשה, אולי הכי טובים בעולם. אבל נעליים שהיה לה שכן קרוע, היא קנתה, את זה לא ישכחו לה. אומרת הגמרא, מה שאדם עשה לעצמו זה לא שלו. אבל מה שעשה לכולם למען אחרים, שלו זה. כי מה לוקחים? תורה, מצוות ומעשים טובים. כל היתר לא לוקחים. ומתי מבינים את זה? רק אחרי 120.
אני לפעמים, סליחה שאני אומר את זה, הקהילה הקדושה שלנו, אני רואה את זה לפעמים, אני כואב לי. אני רואה אנשים עולים לבית העלמין, לוקחים מים, מנקים מצבה, שוטפים את המצבה, מדליקים נר, כל הכבוד. אבל אחרי דקה, יוצאים מבית העלמין, נוגעים במי שאסור, מתנהגים באסור, מלכלכים על אחרים. מה זה שווה? מה אתה חושב, שהמצבה של אמא צריכה שטיפה? הגוף צריך שטיפה. אומרת הגמרא, המקלחת, התבילה, התארה, הססון, השמחה, הכל זה תורה, מצוות ומעשים טובים. מה זה עכשיו מטיב שבן אדם הולך שוטף את הקבר של אמא שלו? למי זה עזר? אתה רוצה לשטוף את אמא? אתה רוצה לשמח את אמא? אתה לא יכול להביא לה בגדים, אתה לא יכול להביא לה שוארמה, אתה לא יכול להביא לה שום מאכל, שום שתייה, שום בגד. כן אתה יכול להביא לה, להלביש אותה ולשמח אותה בתורה, מצוות ומעשים טובים. אתם לא מבינים כמה זה חשוב, כמה אנחנו טועים בדרך, חושבים שעושים צדקה קטנה פותרים, חושבים שעושים איזה סעודה. סליחה שאני אומר, השתבח שמולד, הקהילה הבוחרית ידועה שהסעודות שלה השתבח שמולד, לא חסר כלום בשולחן. אבל לפעמים אנשים אוכלים בסעודה לילוי נשמת, לא מברכים. לפעמים התורה אנשים באים, לא מברכים. אני הייתי באיזה מקום, ראיתי סעודה, מה זה קוויארים, מה לא היה שם? אנשים אכלו אפילו לא כשר, וזה נקרא לילוי נשמת. הלילוי נשמת הכי גדול זה תורה, מצוות, מעשים טובים. מה עכשיו אבא צריך אחרי 120? תעלה אותי. איך אתה מעלה אותי? לילוי נשמתי. מה עושים? מה שהזכרנו מקודם, תורה, מצוות, מעשים טובים. תראו את הדור שלנו לאן הגיע. תראו איזה דור גועל נפש, סליחה שאני אומר את זה. איכסה שבאיכסה שבאיכסה. איכס, להקיא. ילדים מרביצים אחד לשני, מרביצים למורים. פעם ברוסיה, מורה היה נכנס לבית ספר, תלמידים היו עומדים. היה כבוד למורה. היום מורה נכנס לכיתה, כולם יושבים, צוחקים עליו, נותנים לו סתירה, עושים עליו בדיחות. איזה גועל נפש. אני אומר, אני גרתי עם בוחרים באזורים, בגבעת אולגה. כל הבלוק היה רק בוחרים. אולי קצת, אולי, אני אומר, מתוך 16 דירות, 10 בוחרים. 4 בכל קומה. הדלת הייתה פתוחה. לא, אני לא מדבר בלי מנעול. דלת פתוחה, פתוח, לא סגור בלי מנעול, פתוח. היה אוויר 4 כיוונים. אף אחד לא היה גונב אחד לשני. היום כל אחד לבד, בלי שכנים. מצלמות HD. הזקה של פימה. שירות של הבטחה. 6-7 מנעולים. רב בריח. מה לא? בריח, רב. ופורצים אחד לשני. גונבים אחד את השני. זקן פעם היה עובר ברחוב. מבוגר, היינו עומדים, עוזרים, סוחבים, מרימים 7 קומות בלי מעלית. שמים בבית דברים, מנשקים יד. יורדים, ממשיכים. היה כבוד למבוגרים. היום איזה כבוד. היום ילדים לא מחונכים, בלי מוסר, בלי תורה, בלי דרך ארץ, בלי ערכים. מחכים בכספומטים ב-28 לזקן שמוציא כסף לתרופות. לתת לו בוקס, לקחת לו את הכסף לכיס. בשביל סמים, אלכוהול, זנות, הימורים. איזה גועל נפש, אדי, מי מלמד את זה? פעם אבא היה מלך. אבא היה מתיישב בשולחן, כולם היו מתיישבים. אבא לא מסיים לאכול, אף אחד לא קם. היום כולם אוכלים לבד, אבא מגיע, הם קמים. אבא כמו סבקה יושב בצלחת שלו, אפילו מים לא נותנים. אבא היה נכנס הביתה, כולם היו, אבא הגיע, בגעים, טק, רצים, אבא. היום אבא מגיע הביתה, הילדים לא מעניין אותם. נשארים בחדרים, הטלפונים מתעסקים, אבא זה כלום, כספומט בחיים. איפה הכבוד? אתם יודעים איפה הכבוד? בתורה שלנו. מה שפה במדינה הזאת לא רוצים. אני אומר את זה בכל השיעורים האחרונים שלי. זה משוגעים. זה משוגעים, אדי. לפני 50 שנה, בן כמה אתה, אדוארד? לפני 50 שנה שבאתי להגיד שאתה נולדת,
לא היה צריך שמירה עליך. תאמין לי, שהיית קטן, לא היה צריך שמירה. היה בכל העיר, היה אנס אחד, פדופיל אחד, גנב אחד, נרקומן אחד. אחד מכל דבר. 20,000 תושבים, 30,000, ארבע מסוכנים. ושמרו עליך. אם אתה בשבע לא בבית, אוי ואבוי לך. אתה לא תצא שבועיים מהבית. שבע אתה הבית. שמש נחתה, גם אתה נוחת. בחורים, בחורות אין מה לדבר. היא בכלל עוד, היא בחמש כבר בבית. היו הולכים לבית ספר, מלווים ילדים, מחכים להם שיצאו מהשאר. חס ושלום, אתה לבד לא הולך. רחוב מסוכן. ככה גדלנו. רחוב מסוכן, מה היה? אחד, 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 אחד. כל היתר היו נורמליים. היום אחרי 40 שנה, 50 שנה, יש אחד ישר, אחד צדיק, אחד נורמלי, אחד בריא. ואף אחד לא שומר על הילדים. תעשה מה שאתה רוצה, יש לו טלפון, חברים, הורים לא מעניין אותם הילדים. אחר כך שואלים למה הילדים נראים הם כמו שהם נראים. היום אישה בת 70, 60, רוצה לראות בת 30. ילדה בת 15 רוצה לראות בת 30. ילדה בת 20 מרגישה בת 50. איזה גועל נפש. איך הגענו לזה? איבדנו את מה שזרם לאמא שלך בדם. זה חסד, תורה, מצוות, מעשים טובים, רחמים. מי מלמד היום לרחם? היום בן אדם בא לאיזה מסעדה. מה זה קר? סליחה, אני הזמנתי חמוס אלה. אני חם הזמנתי. מצלם, לא מחכה שתי דקות. מעלה פוסט לפייסבוק. אני נמצא במסעדה פלונית אלמונית. האוכל הגיע קר עם ריח לא טוב. זו הייתה הפעם האחרונה שהייתי כאן. תוך שבועיים בעל המסעדה סוגר את המקום, אין לו יותר עבודה. בגלל מנובל שישב, קיבל אוכל טיפה קר, כי המלצר בדקה איחר להוציא לו. איזה נבלות. אחר כך רואים אנשים עניים ברחוב, רחמנים, הוא מרגיש יהודי. מסכן, אין לו. קח 100, באהבה אחי. אתה לפני שבועיים היית במסעדה, השארת 18 משפחות רעבים. בגלל פוסט אחד מכוער שלך, היה מכוער. איפה מלמדים? איסור הכפשה, איסור לשון הרע, רחמים, הבנה, לא לשפוט. איפה מלמדים את זה? איפה? באיזה מכללה? באיזה צבא? באיזה פקולטה? באיזה אוניברסיטה? באיזה בית ספר חילוני אצל חולדה שאוכל כלב? את זה מלמדים רק איפה שיש תורה. מלמדים קודם כל, לפני הכל, בוט של רביק, תהיה בן אדם. לפני הכל, תהיה בן אדם. איפה כתוב מה זה ערך של אדם? במי שקרא לבן אדם אדם, הקדוש ברוך הוא בתורה שלו, מספר בראשית עד ישראל. איבדנו את זה. אנשים באים אליי בשיעור אומרים, רבנו, אתה צודק, מה שהיה היה, זהו. אין, כמו אמא של אדוארד לא יבוא יותר. זה תעודת עניות בשבילנו. כאילו, מה אתה רוצה להגיד לי? שמה שאמא שלו הייתה אי אפשר יותר להיות, זהו. כולם בהמות, בוא נהיה בהמות. זה תעודת עניות. כל אחד בבית שלו צריך לשמור על הערך של הילדים שלו. לשמור על התורה שלנו. לשמור על הצניעות שלנו. מה, פעם בחורה, מה, כבוד היה. כבוד היה, בת שלו זה היה כבוד, זה היה יהלום. היום בת שלו מטיילת, מעשנת, סמים, אלכוהול, בחורים, חברים, מחליפה, כמו גרביים גברים. הוא אומר לך, נו זה דור, מה אתה רוצה, מה אני יכול לעשות? מה זה מה אני יכול לעשות? איפה הכבוד? איפה הכבוד? מה, אני אמרתי את זה באיזה שיעור שידי היה, אנחנו פעם ראינו את אמא שלנו מסטולית. פעם ראינו אמא שיקורה, ראינו פעם אמא מתנדנדת, עושה בושות מקיאה. היום ילדים בני 14-15, אדוארד, גודלים שאמא שלהם עושה אלכוהול וסמים, מתנדנדת בבית, מקיאה, באה, חברים, ידידים, בחורים. איך ילד גודל? בית בושת. אין כבוד. אני אומר לאנשים, לאן תגיעו עוד? לאן עוד אפשר להגיע? אתם לא רואים, אנחנו השתגענו. אנחנו לא כמו דולר, עולה, יורד, עולה, יורד. אנחנו נחיתת אונס. אנחנו לכיוון של גועל נפש.
היום כבר אין ילד אחד נורמלי כמעט. היום אתה רואה כל ילד, מה, איך הוא מדבר? אנחנו היינו רואים מישהו, קצת מדברים לא יפה, מתביישים. דוד, סליחה. דוד, אני מצטער, אל תגיד לאבא שלי. היום ילדים איך אומרים למבוגרים? שתוק, שתוק, אני שם עליך, אני... מי את? בוא... היינו רואים מבוגר, רוצה לחנות אוטו. שומרים לו על החנייה. בוא, אבא. היום מבוגר בא לחנות, כבר שלא. צעיר אומר לזוז, הייתי לפניך. אומר לו, אני הייתי לפניך. מי אתה? לוקח בברג. ילד בן 22, דוקר אבא בן 60, סבא לשבע נכדים. איפה הבושה הזו? איפה הבושה? אני אומר את זה בכל השיעורים שלי פעם, אבא ואמא היה אלוקים. היום אבא ואמא, היום הילדים בועטים בהורים. לא עושים כבוד להורים. רק מעריכים אותם, רק כשמאבדים אותם. זה טבע בן אדם. הוא מעריך את הבריאות, שמאבד. הוא מעריך את אבא, שאין אבא. הוא מעריך את אמא, שאין אמא. תעריכו שיש. יש לנו תורה כזו יפה. תלמדו את הילדים את התורה. יש לנו כאלה רבנים טובים משתבח שמולד. שלחו אותם לשמוע שיעורים. מה יצא מזה רע? מה יצא רע שהבת שלך תתלבש כמו סבתא שלך? מה קרה לסבתא שלך? עד גיל 80-90 הייתה חיה כמו סוסה. באמונה, בשלווה, בחוזק. מה היא לא עברה בבית? שתקה. היום בחורה עוברת צעירה משהו עם בעלה, אני רוצה להתגרש ממך. זהו, אני לא, אנחנו לא מתאימים. אתה לא בשבילי. תראו אותה אחרי 30 שנה גרושה 5 פעמים. סבתות שלנו מה לא עברו? לא יעזור, זה בעלי, הוא ראשון, הוא אחרון, כאן יצמיר, עד הסוף. איפה הבושה שהגענו אליה? באים אומרים לי, לא, אתה צודק, רבנו. באים לי אחרי שיעורים, רחמת, רחמת, תודה, אתה צודק. באמת, כל מילה זהב. אני אומר לה, תגיד לי, אני מחפש כל מילה זהב, תגיד לי, אתה משוגע? אני מחפש תודה, מילה זהב. אני מחפש שהבנת שבחמישים שנה, אם ניקח סבתא רבא או סבתא, אמא, אתה, ילדים שלך, זה נחיתת אונס. זה כל... תעצור את זה. תעצור את זה. פעם אני... אמרתי פעם, מה זה פעם? שהוא היה בן 20. היה בערוץ אחד, זה נקרא ערוץ חינוכי. איזה חינוכי במדינה הזו. היה סדרה של אסקימו. השם מרחם. זה הוא רחום יחפר רבון. היה מגיע איזה סדרה, בסדרה הזאת היה שלושה צדיקים. יהודה למומו בן זה. כן, מומו. היה, אדי! תקשיב, תקשיב, אתה לא מאמין. אני הייתי ילד בן 12. היו רואים את זה בכל בית. אבל שהיה מגיע איזה קטע של רק ככה, נגיעה בכתף. אמא שלי הייתה עושה לי ככה, סליחה, חילה. ככה, או אבא שלי אומר, אה, קום נו תוזדי, שעשית שעש, בקום. לחדר. אני אקרא לך מתי זה ייגמר. למה? לא צנוע. לא יפה. הייתי בן 12-13. עד גיל 17, מתי מגיע הסרט לחדר? זה לא בשבילכם. ואם היה מגיע, גלסקי, סגור, תתבייש. בן 17, חיבוק לא היה אסור לראות. אסור. חיבוק! היום בגיל 6-7, כל ילד לא רואה חיבוק. הוא רואה את מה שמומו, בנצי ויהודה לעוד 300 שנה לא יחלמו לעשות. לעומת מה שקורה היום, מומו, בנצי ויהודה לעוד, זה סנדרין, צדיקים בבית, בבית דין רבני. לעומת מה שקורה היום, אלה קודש קודשים. ואותם אסור היה לראות. היום ילד בן 7-8 בטלפון, הכל רואה. 5 לחיצות, 6 שניות, הוא נמצא בסרט הכי מכוער שיש בכדור, ואחר כך באים שואלים, איך הוא יצא לי כזה, רבנו, אני לא מאמין, אני לא כזה, איך הוא יצא כזה? איך הוא יצא כזה? הבאת לו טלפון, זה מה שהוא רואה. ומה שרואים בסוף עושים. בגלל זה מגיעים למצב של 30 אנשים עומדים בתור לאנוס ילדה בת 16 באילת. פעם היו עומדים בתור לחלק מזון. פעם היו עומדים בתור לקופת חולים. היום עומדים בתור לאנוס ילדה בת 16, מסטולית מהחיים. איך הגענו לזה?
עזבנו מקור מים חיים. תורה, מצוות ומעשים טובים. אפשר להחזיר את הדור של אמא של אדוארד, שגם היום יהיה. את הדור של אמא של אדי לדור שלנו. איך? מכניסים הביתה את המקור, מאיפה שהם למדו. להיות אישה, להיות סבתא, להיות דודה, להיות אחות, להיות אמא, להיות סבתא. איך עושים את זה? תורה, מצוות ומעשים טובים. באים, לומדים שיעורים, מגדלים את הבנות להיות נשים ולא נשות קריירה. שבגיל 29-30 היא נזכרת להתחתן אחרי שיש לה מקצוע. וכל החיים של הסרוטים, כל החיים של התוסכלים. פעם קריירה זה היה קודם כל להיות בן אדם. לומדים מידות, לומדים להיות אישה, לומדים לשמור על הבית, לומדים לגדל ילדים. היום לומדים איך לתת רק לעצמם. ולזה הגענו לאן שהגענו. שילדים נראים זקנים, והזקנים בוכים כמו ילדים. אני רוצה להגיד לך משהו, אדוארד. אני אומר את זה בהרבה שיעורים שלי. לצערי, אנשים לא מבינים את הערך של אבא ואמא. אני מאמין ויודע שאתה מעריך. אבל לצערי, ברוב המקרים, אם תיכנס לסוכת אבלים, ואחרי דקה תיכנס לעוד סוכת אבלים, אתה תמצא שאין הבדלים. אבל בגמרא רשום שיש הבדל אחד קטן. סוכת אבלים, אתה תראה את כולם יושבים על הרצפה אבלים. חולצה קרועה. דרשן, דברי תורה. סוף הדרשה, רבי חנניה, בן הקשיא. קמים אבלים, התגדל והתקדש מרבה. יוצאים מן השמיים תנוחמו. שבעה יושבים, חודש קמים, יוצאים מהזכרה. שנה יוצאים מעבלות. שנתיים, שלוש, עושים הזכרות כל שנה. אומר רבי בגמרא, אין הבדלים, אבל הבדל אחד קטן יש בין שתי סוכות אבלים. סוכת אבלים אחת יושב בן על אבא. שם הוא בוכה ביום ראשון, פחות ביום שני, כבר לא בוכה ביום השלישי. ביום הרביעי כבר צוחק, ביום החמישי כבר בדיחות, ביום השישי מחכה לקום בשביל. אומר רבי, בשלושים חוזר לחיים. נגמרו השלושים. מחכה שתיגמר השנה. למה? מחכה לחזור לחייך, ליהנות, לחיות. נגמרה השנה, הילד חוזר לחיות. שנתיים, פחות בניינים, פחות הזכרות. שלוש, ארבע, ההורים נשכחים. אומר זה, ככה מתחיל, סוכת אבלים של ילדים שקברו הורים. אבל יש עוד סוכת אבלים, אין הבדל. רק הבדל אחד קטן יש. שבסוכת אבלים השנייה, זה הורים שקברו ילדים. ושם יש דמעות ביום הראשון, דמעות בשני, דמעות בשלישי, דמעות ברביעי, דמעות בשבעה, דמעות בשלושים, דמעות בשנה, דמעות בשנתיים, דמעות בעשר, דמעות בעשרים. אומר רבי, זה אתה חוזר אני מבית העלמין. ומעיד אני בחיי, שלא פסקה דמעתו של האבא אשר קבר בנו. עד שהוא לא נפטר, הוא לא הפסיק לבכות עליו. הוא ישב עליו כל החיים. הוא אומר, מפה למדתי מסקנה אחת לכל חיי. אהבה שאוהבים הורים את הילדים, ילדים לא אוהבים גרם אחד את ההורים. אבא מוכן לחיות, להזיע, לעבוד, למות למען הבן שלו. ילד לא מוכן לענות לאבא שלו. מסנן אותו, אחר כך אני אחזור אליו. איפה לומדים את זה? בשום מקום, פה, איפה שיש תורה, איפה שיש מצוות, פה לומדים מעשים טובים, שאבא ואמא שווה אלוקים. כמה מתקשרים אליי, רבנו בת שלי הלכה, רבנו בת שלי עזבה, אתה לימדת אותה מה זה אבא ואמא? נו, אתה יודע, אנחנו לא, אנחנו העלייה הראשונה. אמרתי, אם היית מלמד אותה מה זה אבא, אבא היה מלמד אותה מה זה אבא ואמא, אבא ששכחת מי זה אבא,
אז הם ישכחו מזה אבא ואמא. כי לקדוש ברוך הוא יש שתי שותפים. שני שותפים. שלושה שותפים לאדם. אביו, אמו והקודשה בריחו. בורא עולם נתן נשמה, אבא נתן עצמות, כל מה שלבן בגוף, אמא נתנה כל מה שאדום. אתה לימדת אותה מזה אבא? אם היית מלמד מזה אבא, אבא מלמד בהלכות כיבוד אב ואם בשולחן ערוך, שאבא נכנס הביתה, גם אם אתה נכה ויש לך טיפה כוח לעמוד, תעמוד. כי אבא נכנס. אתם יודעים, חס ושלום עכשיו, הבחור הזה זה הטלפון שלי. לקח, שבר את הטלפון על הרצפה, בכוונה עשה לי. מי קנה לי את הטלפון? אבא שלי. ואני צועק עליו, היי, מה אתה עושה? טלפון שאבא קנה, תתבייש. ואבא שלי אומר לי, מולדץ. טוב מאוד, צריך גם את הסתירה. אומרת התורה, אני ארור. אבל הוא שבר לי את הטלפון. אבא שלי אמר, כל הכבוד, אתה ארור. למה? אומרת התורה, מי זה אבא? אלוקים. מי הכי קרוב לאלוקים? בני תורה. כי הם מקיימים ומלמדים את התורה. עכשיו שאלה. היה יושב הרב עובדיה, ואתה שובר את הטלפון של אבא. הייתי צועק ליד הרב עובדיה עליך, הייתי אומר לך, למה עשית את זה צדיק? חרם על הטלפון. הייתי מתבייש לצעוק. ליד הרב עובדיה הייתי צועק עליו? לא הייתי צועק. הרב עובדיה! מה, אני צעק? לא בושה! מה פתאום? זה מרן הרב עובדיה. הייתי אומר לו, אחי, למה? כפר עליך? לא נעים, זה אבא קנה לי. הרב עובדיה פה! אומרת ההלכה, ומה אבא שלך שיושב לידך? זה לא הרב עובדיה. יותר מהרב עובדיה. אתה צעקת, אתה ארור. איפה מלמדים את זה? איפה, מי מלמד את זה? מרב מיכאלי? ניצן אורוביץ? מי מלמד את זה? איפה שיש תורה. קהל קדוש, אני מקווה שהתחזקנו קצת. אני מקווה שקצת יצאנו מפה קצת עם המידות הטובות של הצדיקה, אמא סבטלנה, ציוויה, נכון, לא טועה, זה השם? סבטלנה, ובסוגריים היה כתוב ציוויה. בת? אוסניחנה. איך? אוסניחנה. אוסניחנה. שנשמתה תהיה צרועה בצרור החיים. שבעזרת השם, אני אמרתי את זה לכל מי שאימא שלו נפטרה. אני אומר את זה, היה לנו אחד בחור, יורם, יורם מתוק, 1,000 ספרים כאלה הזמין, נגמרו 1,000 לפני שבוע. יש לי ספר על האימא והבן. האימא והעין. על אימא שנתנה הכל לבן שלה, הוא לא העריך אותה. ביום שהוא חיפש אותה, הוא לא מצא אותה. ושהוא מצא אותה, היא כבר לא הייתה כאן. הוצאתי על זה ספר. אני אומר, היום החסד הכי גדול לעשות למען ילדים, לעשות נחת רוח לאימא, זה לתת את הספר הזה לכל הילדים שיקראו מה זה אימא. כי מי שיכבד את אימא בזכות הספר הזה, מי שנתן את הספר הזה, זה הזכות שלו. ואם הוא כיוון אל נשמת אימא שלו, זה המתנה הכי גדולה לאימא שלו. שבזכות המתנה הזאת, יש עוד אימהות שזוכות שהילדים יבואו לכבד אותם בחיים. כי לצערים מעריכים את אימא רק כשהיא לא קיימת. מעריכים נזכרים רק אחרי שזה כבר עבוד בחיים. אז קהל קדוש, למי שיש אבא ואימא, תכבדו אותם. למי שיש ילדים וקיבל שכל קצת יותר אחרי השיעור, תחנכו אותם נכון. ובעזרת השם אחרי השיעור הזה, אחרי הדרשה הזו, כל מה שיצאנו מכאן מחוזקים בעניין ההורים, הילדים, החינוך, לעצמנו, לעילוי נשמת הורינו ויקירנו. כל זה יהיה זכות אחת גדולה, ענקית של זיכוי הרבים. לעילוי נשמתה של סבטלנה ציוויה בת? אוסניחנה. אוסניחנה. קהל קדוש, אני מודה לכם שמעתם אותי. אם אמרתי פה משהו שפגע במישהו, אז אני מקווה שפגעתי בול. אני מודה לכם, אדוארד, רחמה, תודה רבה. תודה שהוזמנתי, תודה רבה על הזכות הזו שהשיעור הזה יעבור מההשכרה כאן, יעבור לכל מקום, לכל בית, שאנשים ייקחו מכאן את העובדות שנתתי, לאן הגענו, את הראיות מבחוץ שהבאתי, איפה כבר הגענו, וגם איך מתקנים, לא רק באתי והשלחתי, אמרתי, יהיה גועל נפש, לא, גם הבאתי מהתורה, אין לנו על מי להישען כתוב, אלא על אבינו שבשמיים. איך נשענים עליו? שמים את הראש, את הלב, בתורה שלו. כי זה מה שהוא השאיר לנו. שם כתוב איך להיות בן אדם. ואיך מחזירים עטרה ליושנה. איך מחזירים את הנכדה להיות סבתא. ולא את הנכדה
שהולכת להביא בעצמה ילדים, שיראו יותר גרועים ממנה, אם היא לא תיקח את השיעור הזה, לחיים. השיעור הזה הוא לילדים, אבל לא פחות להורים, שנתעורר לחיים עד שמתים. אדי, אני אוהב אותך אהבת נפש. אח בלב ובנשמה שלי. אדוארד, תודה רבה על הכל. אני מקווה שהתחזקנו. אני מקווה שפגענו לנושא שהתבקשנו. ושמכאן נעשה רק טוב. אחד לשני, אחד עם השני, אחד למען השני. כדי שמכאן לא ננגן, לא נשיר, זה לא מטיב. אולי זה קצת כיף באוזן. אבל מה שמעלה את הנשמה ומחזק אותה, זו התורה. הדיבורים, המוסר. היא מביאה אותנו למצוות שהן מלמדות אותנו איך עושים מעשים טובים. ומעשים טובים, רק אותם לוקחים. אף אחד לא רוצה שיזכירו לו מעשים מאוחרים. שתלך להלוויה של מלווה בריבית, אף אחד לא יגיד, זה היה מלך הרנטות. בחורה שהייתה רקדנית במסיבות, אף אחד לא יגיד, יאללה, מי תרקוד על העמוד עכשיו, מי? אף אחד לא יעשה את זה, למה? כי זה סטיד, זה בושה! לצערי מבינים את זה רק כשהגופה מוטלת, רק כשהרקדנית נעלמת. עכשיו מבינים, ששש, אל תזכיר. אז מה אתה רוצה שאני אזכיר? לא, היא לפעמים הלכה לכותל, שמה יד בקיר. לפעמים שמה שיעור תורה של איזה זה. את זה להזכיר, למה את זה? אבל היא כל החיים הייתה רקדנית. עפה באוויר, כל היום, כמו יונה, עם מלא של זית. גרגוס! לא, לא, זה סטיד, זה בושה, אל תגיד, אל תגיד. את הבושה הזאת היה צריך למחוק בחיים. לא לפחד להזכיר אחרי שהחיים כבר מתים. מקווה שהתחזקנו. השם יברך את המרנן ורבנן שכאן. כל אחד לפי מעלתו ודרגתו. הקהילה הקדושה הזו, המשפחה הקדושה הזו. ברוכה וברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה כולה. תוכלו את הפלוב, הוא יתקרר, שלא תרשמו פוסט אחר כך, יש לבר שם אולי. ברוכים תהיו כאן, קדוש רבי חנניה בן הקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בלם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען, צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה